אני רוצה רגע שתסתכלו על התמונות האלה. התיעוד הזה לא מגיע מאיראן או לבנון, אלא מבחריין, שחתומה על הסכמי אברהם. השין ציינו שם לאחרונה את האשורה, וזה מה שיצא. אז איך אפשר מצד אחד לדרוך על דגל ישראל בחוצות מנאמה, ומצד שני לנהל יחסים מדיניים חמים עם הציונים? והאם שלוש שנים אחרי שנחתמו הסכמי אברהם מאבדים גובה? בואו איתי למסע בעקבות יונת השלום. זוכרים את הרגע הנהדר הזה? This is a truly historic moment. After 49 years, Israel and the United Arab Emirates will fully normalize their diplomatic relations. בזמנו, זה היה נראה כמו חלום הזוי שמתגשם. ואז, תוך 4 חודשים בלבד, הצטרפו עד 3 מדינות למה שמכונה עד היום הסכמי אברהם. בחריין, סודן ומרוקו. הנורמליזציה הזאת הושגה בעיקר הודות למאמצים של ממשל טראמפ, מבלי שישראל נתנה משהו שבכלל קרוב לפתרון הסוגיה הפלסטיני. התנאי האלמותי באי הידיעה לנרמול היחסים עם מדינות ערב. I think it was rather a spectacle rather than a peace treaty. This attempts to redesign the priorities of the region, to fragment the Arab position, to violate agreements and to isolate the Palestinians. בפרספקטיבה של 3 שנים, היחסים בין המדינות מתקדמים, גם אם יש האטה מסוימת בחודשים האחרונים. אפשר לראות את זה בהיקפי הסחר בין ישראל לבין האמירויות, במאות אלפי הישראלים שכבר ביקרו בדובאי, בחגיגות יום העצמאות באבו דאבי ובמנאמה, ושיתופי הפעולה הצבאיים בין המדינות. الجيش الإسرائيلي يشارك في مناورات الأسد الأفريقي في المغرب للمرة الأولى. אז איפה השלדים בארון? נראה שההתלהבות הראשונית של אותן מדינות מהיחסים עם ישראל קצת ירדה. רואים את זה בהפחתת הפומביות של היחסים, בעיקר בגזרה של האמירויות ובחריין, בטח לעומת מה שראינו בהתחלה. במרוקו יש ביקורים ואפילו יש הכרה ישראלית בסהרה המערבית כשטח של מרוקו כדי לקדם את היחסים, אבל פורום הנגב של מדינות הסכמי אברהם, שהיה אמור להתקיים שם בשבועות האחרונים, נדחה בפעם המי יודע כמה. הסיבה? הסוגיה הפלסטינית. Il y avait des tentatives de le tenir durant l'été. Malheureusement, il y a des problèmes de conflit d'agenda, problèmes de date. רק לאחרונה שר החוץ אלי כהן היה אמור לבקר בבחריין, אבל אז בן גביר עלה להר הבית, והבחריינים נזכרו שלמלך יש לו"ז צפוף, אז בואו נדחה לספטמבר, מה שמראה לנו שמי שחשב שהסכמי אברהם לא יושפעו מהזירה הפלסטינית, קצת הרחיק לכת. המדינות שחתמו על הסכמי אברהם רוצות להראות שבאמצעות הקשרים עם ישראל אפשר לסייע לפלסטינים, כי בסוף לא כולם שם תומכים בנרמול היחסים עם ישראל, ודעת קהל זה תמיד נושא רגיש. ויש עוד דבר שמקשה על היחסים, המשבר הפוליטי בישראל, והעובדה שקשה לקדם פרויקטים ושיתופי פעולה כשכל הזמן ממשלות מתחלפות. אני כל מה אתמנה אנו תתג'ווז ישראל הזה תחדי, לאנו תחדי מסירי למה תעני הדמוקרטיה הישראלי. ופי חל פשליה, ואנו פשל לנמודג כאן יומכן אני יקדם לכתיר לעמום من يقطن هذه الارض سواء عرب ويهود وغيرهم. ברמה האזורית יש התקרבות של מדינות סוניות במפרץ לאיראן ולמעצמות שקרובות אליה, סין ורוסיה. זה לא מאהבת טהרן, מוסקבה או בייג'ין, אלא בעיקר מתוך החשש שהגב האמריקני כבר לא כל כך יציב. אז עדיף להיות פרקטי ולחפש גב חלופי, גם אם ברור שאין כמו הגב האמריקני. במידה רבה זה מראה שהסכמי אברהם לא היו סוף משחק, כי נכון להיום האיראנים לא ממש מבודדים. איראן for thousands of years as part of this region and a partner in development and prosperity. איך כל זה מתכתב עם הדיווחים על הסכם נורמליזציה בין ישראל לסעודיה בחסות ממשל ביידן? כמו במקרה של הסכמי אברהם, גם כאן יש אמביציה אמריקנית לקדם מהלך. أن بكين قد رعت مباحثات بين الرياض وطهران رغبة منها في حل الخلافات بينهما وذلك من خلال الحوار والدبلوماسية. بتكوفا اخرونا مدنوت بمفرط مشدوت لامريكا خسر سبيوت رصون بالصفه الدبلوماتيه של המזרח התיכון. ג'ו ביידן מתקרב לבחירות ורוצה להראות הישג. ככה נוצרה סיטואציה שאפשר לקבל מתנות שוות מעדות סם.
הסעודים רוצים ברית הגנה, מערכות נשק מתקדמות, תוכנית גרעין אזרחית שתיתן קונטרה לאיראן, ויש סיכוי שעל הדרך תהיה גם נורמליזציה עם ישראל. אז שלוש שנים אחרי הסכמי אברהם, והמציאות קצת מורכבת. מצד אחד, דיבורים על הסכם אפשרי עם סעודיה, מהלך שאם יקרה, ישנה לחלוטין את המזרח התיכון. מצד שני, יש תחושה שהסכמי אברהם מאבדים קצת מומנטום, ושהזליגה ליחסים קרירים, כמו שיש לנו עם מצרים וירדן, היא בהחלט דבר שעלול לקרות. אז מה למדנו? לדהור קדימה ולהרחיב את מעגל השלום זה חשוב, אבל לא פחות חשוב זה לשמור על מה שיש, כי במזרח התיכון כמו שזה בא, ככה זה יכול להיעלם. גם אם לפעמים נדמה לנו שהסכמי אברהם זה כמו נישואין עד הקבר.